היית רואה אותי עכשיו, היית בטח גאה בי, אולי היית פחות מתבייש בי, היית רואה שאני עכשיו כבר שלמה. אני מעבירה לתלמידים שלי את מה שאני קיבלתי כרקדנית כל החיים בעצם, אני לא מתקמצנת. אם היית רואה אותי עכשיו, היית בטח גאה בי, אולי היית פחות מתבייש בי, היית רואה שאני עכשיו כבר שלמה. טוב, אפ and up ולשחרר. אוקיי, לשחרר, תנוחה את המנוחה. ואופס, לאחור לפתוח ולהסתכל מי נמצא שם מאחוריי. אני לא יכולה להגיד לעצמי שאני לא רקדנית. רקדן הוא רקדן כל החיים. כמה כוכבים שנפלו עכשיו, עבדו לי מילים, עוברות שנים לידך. אמא שלי שלחה אותי ללמוד בלט שהייתי מאוד צעירה. ארמונות והרים. ואחרי הצבא נכנסתי לסדנה של ענבל. ומשם ככה הדלת נפתחה לי, כי זה מאוד מאוד התאים לשורש הפנימי שלי, למי שאני, לעץ שלי. אני יכולה להגיד שאני מיציתי מבחינתי דבר עצום וגדול, וזו מתנה גדולה מה שקיבלתי. כשאת רוקדת, מה עובר לך בראש? כמו ציפור שמרחפת, פשוט ככה, ציפור מעופפת. אני רציתי לעזוב, הרגשתי שאני שאני רוצה עוד להכיר את העולם מבחוץ. איכשהו, זה מצחיק להגיד את זה. זה לא היה לי כל כך קל, כי פתאום יצאתי החוצה קצת כמו ילדה אבודה. ולא כל כך הבנתי מה המשמעות של זה לצאת. קיטטתי את רגליי ממקום למקום. באמת, זה לבנות שביל חדש. ולהמשיך הלאה, בטן פנימה, עוד כלפי מעלה. פילאטיס הוא מין פשרה כזו? שאלה מאוד טובה. זה לא משהו שהוא יכול להיות פשרה. הפילאטיס, דבר ראשון, זה טכניקה שאני גם השתמשתי ורקדנים משתמשים בה לחיזוק הגוף שלהם. זה לא כל כך פשוט פילאטיס, להבין את זה, זה דורש הרבה עבודה של מחשבה, כן? לעבוד עם כל עברי הגוף יחד, כן? שלא יעבדו כמו אוטומט. יש לו תבנית. לתוך התבנית הזאת אני יוצקת את התכנים שלי. אני מרגישה את זה שאני מלמדת ואני מכניסה עוד איזשהו מטען שהוא חלק ממני. כמה חדווה זה נותן, וגם אני רואה את היכולות, נשים יכולות. בטן פנימה. כך שאני מצאתי שזה לא כל כך תמיד משנה מה אתה עושה. אתה לא תמיד צריך להיות באור הזרקורים. זה משנה יותר איך אתה צובע את הדברים האלה. כל גיל אני מוצאת את הדבר שנכון, אני מתבוננת אפילו בחוץ, איך אנשים הולכים, מה הם זקוקים יותר. מה, למשל, גיל הזהב הם יותר, אני שמה לב, הריכוז, המרחב האישי, המרחב בכלל בחלל, לפעמים הולכים כאילו, עוטים בתוך ערפל. לקחת אוויר ולהוציא ידיים ליד. הייתי רוצה מקום משלי ללמד פילאטיס ומחול. את המחול הענבלי, להשתמש במחול הענבלי, במחול שאני ספגתי. מחול מאוד מיוחד, מאוד שורשי, מאוד נוגע, מה שנקרא נשמת אדם.
הקמתי להקה שעוסקת בתרבות מורשת תימן. מעגל אחד תיקחו לשם, מעגל אחד לשם, והמעגל של הבנים פה באמצע זה היה בסדר. שהם יעשו חזרה, 3 דקות הקטע שלך, של הריקוד. נקבל אותך. כשהם רוקדים את זה, כן, אפשר לעשות את זה עכשיו. בעצם ביקשו ממני להקים את זה, לא חשבתי שהייתי בענבל שאני, את יודעת, אפתח להקה כזאת. ראיתי את זה מילדות, סבתות רוקדות, בחינות, בחתונות, אין דבר כזה, ילדה יכלה לרקוד וגם סבתא, אז כך שזה משהו אצלי שנראה לי לכל החיים. החלום שלי, אני רוצה איזה הנגר כזה שיהיה לי, יש לי אפילו עיצוב מאוד עם פרקט, אני רוצה את זה עם פרקט חום. Make pitot, and they use, jachnun, if you know what's that. They used to sing and say all the story of love and pain. She's cute. Oh my God, where's my phone? She's cute. I'd rather. No one can do this. יש לי רגעים בשבתות שאני מאוד מרגישה טוב, יש לי רגעים בשבתות שאני מרגישה, שאני מבוזבזת. אני מאוד היום יודעת איך להרים את עצמי חזרה, לשמוע מוזיקה טובה, טיול, להריח איזה פרח שאני מאוד מאוד אוהבת. זה ממש מחיה לי את הנשמה, וברור, כשאני רואה את גל ובר אני ישר... הילדים שלי זה הדבר הכי, את יודעת. מה חסר לי? חסר לי בן זוג. האמת שחסר לי בן זוג היום לחיים, ככה אני מרגישה שזה דבר שככה יביא את השלמות שבי. בואי נגיד שאני רוצה להרגיש עם הבן אדם שאני איתו שמחה. לא שהחיים הם כל הזמן שמחים, אבל שאני אשמח לראות אותו, שאני אשמח להכין לו כוס קפה, שאני ארצה להכין לו כוס קפה. אני רוצה את הדברים הקטנים דווקא של החיים, ואני בטוחה שאני אכיר את אהבת חיי. בעבודה. זה האזור שלי, אבל אני... שלום. שירים זה לבן. מה את אומרת? שלמה, פה קצת לוחץ לי. אתה יכול טיפה לפתוח לי? אותו סיפור שהיה לנו, כי אני כל הזמן פותח לך וזה לא מספיק. אני אוהבת חופש. חופש, לרקוד, לזוז. רגע, שנייה. אחלה סמלה. כן. תאמיני לי, יצא לי בפוקס. פוקס? זה בזכותי. באמת? הייתה לך השראה. שלמה מבחינתי כאילו מדור המייסדים, אבל הוא בעצם דור שני. אנחנו היינו דור האמצע, יש אחריי עוד דור אחד, שעדיין הספיק להכיר את שרה לויט ענב. רקדו כמה דורות ביחד, כמו משפחה, על במה אחת. זה נתן לענבל אופי מאוד משפחתי ומיוחד. כשאני רוקדת איתו היום, אני לא מרגישה כאילו הוא הפסיק לרקוד. כאילו הוא מאוד זורם בתנועה שלו, מאוד כיף לרקוד איתו בדואט, הוא מאוד מרגיש את הפרטנרית שלו. ירדתי לראות באיבי הנהר. לראות. אין מקום, זהו. ללמד בלהקת שלך, איזה ריקוד. טלטלים. מה אנחנו עשינו בעצם? לקחנו 2.5 דקות של מוזיקה ועשינו אלגנת אגוז שלנו. הלכנו לכיוון הענבלי
וחיברנו איזשהו ריקוד. הופה, זהו. עבודה משותפת קשה. למה? קשה. קשה. לא, זה קשה. דווקא זה מאוד כי היא זרם. התעקשה לעשות דברים. עכשיו תשים לב, אל תהיה קרוב אליי, כי אני לא יכולה לעלות. הבנתי. אז רגע, בוא נקבע שאני ב7 בעינייך. 7? כן, אז יש לך לי 8, זמן. 9. כן, רק שתספור נכון. אז אני ב7. רימונים. רימו, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4. ובתוך הגוף שלי יש מה שנקרא רפרטוארים שלמים של ענבלס. הרימונים, פעם, טענה, לא! עכשיו אני אגיד לך מה אני הרגשתי. אני כל הזמן מפריע לה. מה אני הרגשתי? שבעצם היא לא לקחה בחשבון שאנחנו הולכים לרקוד מול איזשהו קהל אחר. אז היו דברים שוויתרתי לה, אמרתי זה יעבור, והיו דברים שלא ויתרתי לה. והיו דברים גם שאני לא ויתרתי לו, וצעקתי עליו גם. ובשביל זה אמרתי שזה היה קשה, אבל יצא משהו נחמד. אבל יצא משהו נחמד. בסוף יצא משהו נחמד. איזה יופי, איזה כיף.